עכשיו לזה, עולם המשחק הוא נוצץ מצד אחד, אבל הוא גם יכול להיות מאוד אכזרי מהצד השני. הוא לא ממש מסביר פנים לאנשים עם מוגבלויות. במרכז נא לגעת יזמו לאחרונה תוכנית ייחודית שמאפשרת לתלמידים חרשים ועיוורים ללמוד משחק, ובכך להגשים חלום ולעלות על הבמה. שלום אלה אוחותין, מורה ללימודי במה לחרשים ועיוורים במרכז נא לגעת, ולצידה המתורגמנית שתסייע לנו ברעיון הזה, אילנה הרי אסרף. שלום על שתיכם. אלה, עד כמה עולם המשחק אכזרי? באמת, כלומר, למה לא מאפשרים לאנשים עם מוגבלויות לשחק? ללמוד לשחק? קודם כל, זה כן אפשרי. פשוט זה אתגר הרבה יותר קשה בעולם הזה. זה לא נגיש, זה לא מאפשר לשחקנים, לסטודנטים שמעוניינים לשחק, לא מאפשרים להם להוציא את יכולת הביטוי הטבעית שלהם בשפה שלהם, בשפת הסימנים, שזו התקשורת העיקרית שלהם. וכן, יש הרבה חסמים. וגם כאלו שרוצים להיכנס לעולם המשחק לא מקבלים שוויון הזדמנויות במקומות השונים. אם זה בעולם המשחק המצולם או בתיאטרון על הבמה לדוגמה. אז כן, אכזרי. כן. אז עכשיו אתם באמת מתחילים עם תוכנית ייחודית. יש כבר נרשמים לתוכנית הזו? כן, כן. זו כבר השנה השנייה שמרכז נא לגעת לוקח את היוזמה ופותח מכינה ללימודי משחק עבור קבוצת עיוורים ועבור קבוצת חרשים בנפרד. דיברת קודם לכן על זה שגם... לפני שנה, כן, סליחה. דיברת קודם לכן על זה שיש בעיה גם אחר כך. כלומר, עכשיו ילמדו את המשחק ולומדים שנה שנייה, וזה באמת נותן יתרון, אבל מה יהיה בתום הלימודים? כי הקשיים יישארו אותו דבר גם אחר כך, לא? לצערי הרב, נכון. יש נטייה להגיד שיהיה קשה גם אחר כך, אבל אני מאמינה שעם הזמן ועם השנים יהיה אפשרי לאפשר לאנשים חרשים כן להופיע על המסכים או על הבמות. תראו, כמו בשנים עברו, בהיסטוריה בארצות הברית, שהיה את הבלק פייס, את השחרת פנים, לקחו שחקנים לבנים, צבעו להם את הפנים לשחור כדי שהם ישחקו על במה אנשים שחורים. כיום זה דבר שהוא כבר בלתי אפשרי, הוא בשום אופן לא יקרה. אז אותו דבר גם במקרה הזה. אי אפשר כבר לקחת שחקן שומע שיגלם דמות חרשת. זה לא אותנטי בשום אופן. אבל הרעיון הוא זה שלא תשחקו רק אנשים עם מוגבלויות, לא? זה שגם מי שיש לו מוגבלויות, הוא יוכל לשחק על הבמה כמו אחרים, בתפקידים שיאפשרו את זה, אבל גם שישנו את התפקיד לפעמים עבור אותו שחקן עם מוגבלות. אז קודם כל אי אפשר להפריד את האדם מהמוגבלות שלו. זה משהו אינהרנטי שהולך יחד. אז אי אפשר להגיד לאדם, לשחקן חרש, תשחק אדם שומע. לא. אם כבר אנחנו לוקחים שחקן חרש, אז לקחת אותו שישחק דמות חרשת. שיכתבו על זה, שיכתב תפקיד עבור אדם חרש. ליצור את זה, לשלב את הדבר הזה, שיאפשרו לזה לקרות. הבעיה של אותו דבר לגבי שחקן עיוור. אי אפשר להגיד לשחקן עיוור, תשחק כאילו אתה רואה. כן, לגמרי. טוב, הנקודה הזאת לגמרי ברורה. העניין הוא שהיחס לאנשים במוגבלויות לא בא לידי ביטוי בצורה הגרועה שלו רק בתיאטרון, בלימודי המשחק. אנחנו רואים את זה כמעט בכל דבר בחיים שלנו, נכון? התחבורה הציבורית לא מספיק זמינה, המעברי חצייה, לקנות דברים בסופר. כלומר, אנחנו נמצאים במציאות, לפחות פה בארץ, שהיא לגמרי לא מקדמת מספיק את היחס לאנשים עם מוגבלויות. אני מסכימה, מאוד מסכימה איתך. אני חושבת שבאמת, רק אם באמת היו מאפשרים הנגשה מלאה לכל האוכלוסיות, לכל האנשים עם המוגבלויות, זה היה דבר שפותח דלתות
והיינו פורצים את כל תקרות הזכוכית. לחלוטין ולגמרי, ומראים עד כמה אנחנו, עם היכולות שלנו, מסוגלים להיות בחברת השווים, בחברה שוויונית, שתקדם. איך אפשר להירשם? זה הדבר הכי חשוב, לתוכנית שלכם. אז קודם כל, אפשר לפנות למרכז נא לגעת. יש את הפרטים המלאים באתר. המרכז נמצא ביפו, אפשר ליצור קשר. בשבוע הבא, בתאריכים ה-12 וה-13 בספטמבר, מתקיימים אודישנים ואפשר להירשם. אז כל מי שצופה, צופה, אנשים עיוורים או כבדי ראייה, חרשים, כבדי שמיעה, מי שבאמת מעוניין או מעוניינת להגשים חלום, להביע את היכולות שלהם על הבמה ולהופיע, תבואו. אני אהיה אחת המורות שם, ואני אשמח לראות אתכם. נשמע נהדר. אלה אוחותין ואילנה ארי אסרף, תודה רבה לשתיכן. תודה. תודה רבה. תודה. ומהבמה לטבע.